היי, היום אני הולכת להראות לכם איך להכין כדור לחץ נידו. טוב, קודם כל זה רק משלוש מרכיבים, אפילו שתיים, כן זה שתיים. אתם צריכים את זה, בלון וספרי שלג, לא חייב ענק, אבל נשאר לי מיום העצמאות. אם נשאר לכם גם, זה הדבר המושלם לעשות איתו. הוא הרבה זמן בארון שלי ואין לי מה לעשות איתו, אז החלטתי שזה מה שאני הולכת לעשות איתו. אוקיי, אז אתם הולכים להכניס את הבלון לתוך הזה. רגע, קודם כל אוקיי, זה לא יכול לעשות את זה. זה פעם ראשונה שאני עושה את זה, כן, אז מה אתם צוחקים שם עכשיו? טוב, רגע. טוב, זה אולי משהו. אוקיי, שנייה. צריכה לחשוב על משהו. גרוע? כאילו. מקווה שזה לא יקרה טוב, לא משנה. אבל לא משנה. אז תכניסו את זה. ביזן. אני רוצה לכם תקחו איזה עיפרון או משהו ותכניסו את זה. אני יודעת שאולי זה יהיה טיפה קשה, אבל זה קשה וגם כאילו זה לא כזה קשה, גם אם זה בא לכם נגיד על החולצה ונגמר. טוב, טיפה יותר קשה ממה שחשבתי. אנחנו נצטרך למצוא משהו בשביל שנוכל להכניס. אוקיי, מה אני חושבת לעשות? אני חושבת לקחת קופסה או פשוט את הפקש הזה, אז כאילו לשלוח את זה, להכניס את זה בפנים ובעצם להלביש את זה. בשביל לבדוק אם זה יכול לעבוד, אנחנו קודם כל צריכים להלביש את זה ככה. לא נראה לי שזה יכול לעבוד. פשוט ניגשתי, אני בודקת אם זה עובד. אם אתם עושים את זה, אוקיי, יש את זה. אתם יכולים לקחת את זה, להכניס את זה גם לברזל השני, לא הראשון. אני אראה לכם בשנייה. רגע. אוקיי, טיפה קשה. שנייה אני עושה את זה עליו, כי זה יותר קל לי. אוקיי, אז אתם אומרים, אתם יכולים להכניס את זה על הראשון, ואז 3, 4. זה בעצם עושה את זה. עכשיו עם נידו. אתם יכולים לעשות את זה עכשיו לכם. אוקיי. אחר גם למטה עם נידו. להוציא את זה יכול להיות טיפה קשה. שנייה רגע. ויש חור, איזה כיף. אוקיי, אם זה לא יצא לכם כמו שזה קרה לי, אז בעצם קחו מספריים ותעשו פה חור ותחזיקו אותה למעלה.
שבעצם אתם רואים יצא כל הדבר שלמטה. אני אראה לכם, אתם רואים פה. אחרי שגזרנו, אנחנו צריכים טיפה לשחרר. לא לדאוג. אוקיי, אני רוצה לעשות את זה יותר קטן. גילצי! בגלל זה אני הולכת טיפה להוציא מהאוויר. פשוט קפץ לכל מקום. טוב, בינתיים אין לי איך לעשות את זה, אני הולכת לשים על זה גומיה. פשוט לסגור את זה מאוד מאוד חזק. מקווה שזה יעבור. והנה לנו נידו וגם משנה צבע. שלי זה משנה לירוק. ולא לעשות ככה כי זה יתפוצץ לכם, תעשו ככה. והנה לכם נידו ביטי. ביי, ולא להתייחס למה שהולך פה. ואני הולכת לעלות עוד מלא סרטונים שאני הולכת להראות לכם איך לעשות כל מיני דברים בבית לבד, DIY. אז יאללה. ולפני זה, חופש גדול תכף, תזכרו ילדים. חופש גדול שמח. אבל רק תדעו, אני תכף תעשה, אני הולכת לעשות לכם שם מלא ולוגים. טוב, זהו. ביי ביי. תשמרו על עצמכם. עם ישראל חי.